מה קרה, בועז? לירון שוב העבירה סמרטוט. החלקתי. מה חדש? לא תאמין. מה? סגיב מתחתן. לא, וואלה? עם מי? תפסתי שוודית בטינדר. שוודית משוודיה? נס ציונה. לא, אבל משהו. אחרי שבועיים החליטו להתחתן. ודיר בלק אתה לא בא. שאני לא אבוא לחתונה שלך? וואלה, בעזרת השם, על קביים אני מגיע. הוא טיפה מאחר. וואי, זה מביא לי את העצבים. עכשיו זה בא ולטובה, ליום הבא אני נשבע, במחשבות, בהרגשות, בכוונות אני נשבע. היו ימים קולי נדם, סירת תרופה בלב הים, אין חוף מקלט, הכל עבד, אני חוזר ושוב נשבע. נשבע כמו היום הזה שבא, כמו מילה אחת פשוטה, בחיי אני נשבע. נשבע כמו פרפר לאש, כמו גופי המתרגש, באהבה נשבע. וכשאור היום יכבה, יישאר לי עוד הרבה.